מה? אתה יכול להיות יותר ספציפי? מה לעזאזל? לא, אני פשוט לא מאמינה. מה קרה? ירד לך עוקב? אנסקי, למישהו יש בעיה עם האוכל שאני מכינה? נראה לי שלאוכל שאת מכינה יש בעיה עם עצמו. את כל הפרקים שלי משחקי השף. הרשה לי לגחך? ואני ראיתי את כל הפרקים של בובה בנאי. אתה רואה אותי בונה פה קיר גבס. מיקה, יש נוצות במדיח. כן, ספר לי משהו שאני לא יודעת. יש לך התחלה של שפם. עד בית, לה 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 לה. חג שמח, צורס. מה זה יום הנודניק הבינלאומי? בואו נדבר אנחנו המבוגרים. את בגובה של הג'ינג'י. מה באמת קורה עם כל האנשים מעל מטר וקרמבו בבית הזה? מה? נו, מה? מה?